הרוצחים של אח שלי שלמה? איך לא התביישת? תתבייש! שחררת את הרוצחים של אח שלי! פתחת לנו את הפצעים מחדש! אנחנו לא ישנים בלילה! הגיע הזמן שתתעורר, לפחות לשחרר את האסירים היהודים הביתה! יש פה משפחות של אסירים שמחכים לאבא שלהם, נשים שמחכות לבעלים שלהם. תחשוב על היהודים, תשחרר את האסירים היהודים. לשחרר יהודים ולא מחבלים, לשחרר יהודים ולא מחבלים. אני אבא של שלמה דביר שיושב כבר 9.5 שנים בכלא, והגיע הזמן שהוא וחבריו ישתחררו. הם כבר ריצו את עונשם והמשפחות שלהם מחכות להם שיגיעו הביתה, ילדים קטנים שזקוקים לאבא. מבחינה הומנית הגיע הזמן לכל הדעות שהם כבר יגיעו חזרה הביתה אל משפחותיהם. לשחרר יהודים ולא מחבלים, לשחרר